ערב טוב לכולם, היום אני בתקן שממלא מקום לרב הגאון, הרב שמואל אליהו, שקדוש ברוך הוא ישלח לו רפואה שלמה, בעזרת השם, שבריא עולם. אלה המשפטים אשר תשים לפניהם. אנחנו קראנו את פרשת יתרו, עשרת הדיברות, מיד מתחילים פרשת אלה המשפטים. אלה המשפטים זה בעצם עוסק במצוות שבין אדם לחברו. בין אדם לחברו, אלה המשפטים אשר תשים לפניהם, כי תקנה עבד עברי וכו', דיני שור, דיני מזיק, דיני ניזק, איך משלם המזיק? כל הדינים האלה נמצאים בפרשת משפטים. אומר הרמב"ן, לכאורה היה צריך לסמוך לפרשת יתרו, אחרי שעם ישראל אמרו נעשה ונשמע, וקיבלו עליהם עול תורה ומצוות, וכתוב במדרש, הקדוש ברוך הוא אמר, מי גילה רע זה לבני, שאמרו נעשה ונשמע, היה צריך להצמיד לפרשת יתרו את פרשת שמע ישראל, קבלת עול מלכות שמיים, היה צריך להשמיד לוויה עם שמוע, צריך לקבל לקבלת מצוות, אבל מה, למה מוצמד לפה מצוות שבין אדם לחברו? אומר הרמב"ן, הרמב"ן כבר עומד על זה, קרוב הראשונים עומדים על הסמיכות הזאת של פרשת משפטים לפרשת יתרו. אומר הרמב"ן, ולמה? הוא כנגד לא תחמוד. כי אם לא ידע האדם משפט הבית או השדה או שער הממון, יחשוב שהוא שלו ויחמדהו ויקחהו לעצמו. לכן נתן הקדוש ברוך הוא דינין אחר עשרת הדיברות. וכן יפרש באל המשפטים משפט העבודה זרה וכיבוד האב והרציחה והניוף הנזכרים בעשרת הדיברות. אומר הרמב"ן שבעצם הפרשה הזאת היא באה לפרש את המצוות שבין אדם לחברו שנמצאים בעשרת הדיברות. ובלא תחמוד, אדם יחשוב, לא יודע אם זה ממון שלו, לא ממון שלו, איך הוא ידע. לכן באה פרשת המשפטים להגיד מה שדה שלך, מה שדה לא שלך. כי אדם שלא ידע מה ההלכה אומרת, הוא יחמוד ממון של חברו. לכן באה התורה ופרשה את הדבר הזה. באמת, כתוב שאדם שאומר פותח את ידיך, הוא מסביע לכל חי רצון. אם לא כיוון בדיבור הזה צריך לחזור. בפסוק הזה צריך לחזור. ולמה צריך לחזור? כי אם אדם יודע שהפרנסה מאיתו יתברך, מה זה פותח את ידיך? הכוונה שהקדוש ברוך הוא כביכול בשמיים פותח את היד, הוא משפיע לנו שפע, משפיע לנו ברכה. אז אם אדם יודע שכל הברכה מהקדוש ברוך הוא, אז מה הטעם לגנוב? מה הטעם לדבר לשון הרע? מה הטעם לקנות? מה הטעם לחמוד? אין שום טעם. אם זה שלי, שלי, ואם זה לא שלי, זה לא שלי. ואם הקדוש ברוך הוא קבע לי פרנסה, אז הוא ישלח לי את זה בדרך הטובה. למה ישלח לי את זה בדרך עקומה? למה אני אחמוד את ממון חברי? לכן אדם שלא אמר פותח את ידיך, ולא כיוון ופותח את ידיך, אומר הרמב"ן, זה העניין. התורה הסיימה, בעשרת הדיברות אמרה לא תחמוד. איך תדע מה הממון שלך, ממון שלא שלך? באה הפרשה ואמרה, אלו המשפטים אשר תשים לפניהם, ובאה התורה ולימדה אותנו דרך לדעת מה ממוני ומה מה לא ממוני. יש הרב זצ"ל כותב על זה עוד דרך לפרש למה נצמדה פרשת משפטים לפרשת יתרו. דוד המלך אומר, מגיד דבריו ליעקב, בפרק קמ"ז, מגיד דבריו ליעקב, חוקיו ומשפטם לישראל, לא אסחה לכל גוי, ומשפטים בא לדאום, הללויה. זאת אומרת, החוקים והמשפטים נמצאים רק לעם ישראל. אין חוקים ומשפטים לגויים, אין דבר כזה. מה זה אין דבר כזה? תראו לכל מדינה, יש לה משרד המשפטים. אין משרד, אין מדינה בלי משרד משפטים. למה אומר דוד המלך, מגיד דבריו ליעקב, חוקיו ומשפטיו לישראל, לא עשה חן לכל גוי משפטים, בא לדאום הללויה. אומר הרב זצ"ל, כוונה דוד המלך היא כזאת, בכל ארץ וארץ יש משפט, בכל ארץ וארץ יש חוקים. יש משפטים, אבל החוקים של אמריקה זה לא החוקים של קנדה. החוקים של קנדה זה לא של צרפת. וצרפת שונה מרוסיה, ורוסיה שונה מהודו, והודו שונה מאפריקה. כל מקום זה שונה. וגם תיקח את החוקים שנמצאים בצרפת, לפני 100 שנה היה חוקים אחרים, ולפני 50 שנה היה עוד חוקים אחרים. ואותו דבר תסתכל, השם ירחם מה שהיה בגרמניה, כל 50 שנה, 100 שנה יש שם חוקים אחרים, וכל לפני 500 שנה היה להם חוקים אחרים. החוקים משתנים לפי המקום ולפי הזמן. זאת אומרת, המשפטים והחוקים של הגויים זה לא קבוע. זה משתנה לפי העניין, לפי המקום, לפי הזמן. לעומת זה, המשפטים של התורה הם משפטים שהם קבועים. למה? כי הקדוש ברוך הוא הסתכל באורייתא וברא עלמא. הקדוש ברוך הוא הסתכל בתורה וברא את העולם.
אז זה מה שאומר דוד המלך, מגיד דבריו ליעקב, חוקיו ומשפטיו לישראל. העם ישראל קיבלו את החוקים והמשפטים שהם לא משתנים אף פעם, כי העולם בסוס, הבסיס של העולם הוא על התורה הקדושה. לא עשה כן לכל גוי משפטים בל ידעום, הללויה, המשפטים האמיתיים שמשפטי השם הם בל ידעום, הללויה. אצל העם ישראל החוקים והמשפטים הם חוקים ומשפטים, משפטים נצחים. אומר הרב, כשאר אדם דן, דיין, דן דין תורה, אז כתוב שהשכינה, השכינה נמצבת בדת אל, כתוב השכינה נמצבת על הדיין, הרב זצה להם מקפיד שהיה יושב בבית הדין, היה יושב עם הכובע, כובע על ראשו, הוא היה מקפיד הזה בשעת הדיון לשבת עם הכובע, שאלו אותו החכמים על הדיינים שלו, למה אתה יושב עם הכובע? אומר, כתוב ששכינה על ראשו של הדיין, אם השכינה נמצאת פה, אני צריך כמו בתפילה, צריך לשים את הכובע, כמו הקדוש ברוך הוא נמצא עליי, מה אני צריך... בעשרת הדיברות יש לנו חמש דיברות שהם בין אדם למקום, וחמש דיברות שבין אדם לחברו. באו חז"ל, באה התורה ולמד אותנו, שכל הדיברות שבין אדם לחברו, זה לא כמו משפטי הגויים שהם משתנים לפי המקום והזמן. גם הדיברות שבין אדם לחברו, הקדוש ברוך הוא נתן אותן למשה מסיני. הם לא משתנים, לא תגנוב, לא תרצח, לא תחמוד. דע לך, באה התורה מתחילה מיד אלה המשפטים. לא תחמוד, תדע מה שלך, מה ממונך ומה לא ממונך, שגם המשפטים של הקניינים, של המזיקים, כל מה שמתחילה פרשת משפטים, הם גם מהקדוש ברוך הוא. הם משפטים, משפטי השם. משפטי השם, אמת, צדקו יחדיו, יחדיו, גם בין אדם לחברו, גם בין אדם למקום. היינו חושבים, העיקר זה בין אדם למקום. מה התורה אומרת לך? שגם המשפטים שבין אדם לחברו, הם מהקדוש ברוך הוא. הם הקדוש ברוך הוא, ולכן התחילו פרשת אלה המשפטים. באו בבן אדם לחברו, דיני ממונות, דיני נזיקים. דע לך, כל המשפטים האלה, גם זה הקדוש ברוך הוא נתן, ואלה משפטים שלא השתנו. וזה מה שאמר דוד המלך, מגיד דבריו ליעקב, חוקיו ומשפטיו לישראל. ולכן פרשה, ככן נשמחה, נשמחו עשרת הדיברות לפרשת משפטים. היום, בעזרת השם, נלמד טיפה הלכות, הלכות שבת, הלכות בורר. הלכות בורר זה אחד המלאכות שפרטיה מרובים. כותב הבן איש חי, מביא הבן איש חי ונודע כי הלכות הבורר בשבת רבים המה, וצריך שמירה רק גדולה לאדם שלא ישגה בהם, מפני שאדם רגיל בהם בימי החול. מביא ספר הזיכרונות שאומר מלאכה זו, מלאכת הבורר, מלאכה זו היא מן הקשות שבשבת להיזהר. לא שהיא קשה ללמוד אותה, ללמוד אותה, לא ללמוד אותה. אבל זה מלאכות שקשות מלהיזהר בהם. למה? למה המלאכה הזאת קשה כל כך להיזהר בה? בכל דקדוקיה וחילוקיה. שרובם יש בהם איסורים גמור מן התורה. ואפילו בלא כלי יש בו ברירות שחייב עליהם חטאת. וקשה לעם לעמוד עליהם כראוי. כי צריך זריזות גדולה. וזיכרון הפרטים על מתכונתם. ולא ניתנה שמירתם בייחוד אלא למעיין וחוזר עליהם תמיד. ועדיין יהיה ליבו נוקפו. זאת אומרת, מלאכת הבורר, כיוון שיש בה הרבה פרטים והרבה הלכות והרבה חילוקי דינים, אדם יכול בקלות להיקשל ביסורי תורה, אדם צריך לחזור על ההלכות האלה, לחזור ולחזור ולחזור, וגם כן יהיה ליבו נוקפו, שמה הוא נכשל בהלכות בורר, וננסה ללוות קצת הלכות בורר היום, כמו שצריך, בלי נדר, בסייעתא דשמיא. כמה הדבר חמור, למשל אדם סוחט לימון, אדם סוחט לימון, על סלט, מותר לסחוט לימון על סלט, אסור לסחוט לימון על על שתייה, או לסחוט אותו לממש, לסחוט אותה לימון, שיצא תמיד של המימון, שזה יש איזה סור סוחט. אבל אם אני סוחט על אוכל, זה לא נקרא דרך סחיטה, זה מותר. נפל לי גרגיר של לימון לתוך הסלט. ועכשיו אני מוציא את הגרגיר של הלימון הזה, בעצם אני עובר איסור בורר. מה דין הסלט הזה? הסלט הזה אסור באכילה. זה כמו דבר, אוכל שנעשה בו מלאכת בישול בשבת, או נעשה כל מלאכה אחרת בשבת, האוכל הזה נאסר, נאסר למוצאי שבת, כדי שיעשו, לא יעשו במזיד, בשוגג, כל דיני מלאכת שבת. אז אדם יכול לקחת לסחוט לימון על סלט, והוא לא שם לב, נפל על הגרגיר, הוא רואה את הגרגיר, הוא באופן טבעי, מרים את הגרגיר שיש של הלימון מהסלט, עבר איסור בורר, עבר איסור בורר, הוציא פסולת מתוך אוכל, פסולת מתוך אוכל הוציא, רוצים פסולת מתוך האוכל, וגם כן האוכל הזה אסור, לכן אדם צריך מאוד מאוד לשים לב בכל דיני, בורר.
אם אנחנו יוצאים עוד דברים, יוצאים, אבל אם מוציא רק את הגריר, גר את הגרגיר, אז זה האיסור, זה האיסור, אז זה נחסר כל הסלט כולו ואסור באכילה. לא יעזור שום דבר, תכף נדבר על זה. אומר, נגבה כמה מושגים קטנים בדיני בורר כדי להיכנס לעניין. דבר ראשון, מה זה פעולת ברירה? פעולת ברירה זה להפריד את הפסולת מן האוכל. זה נקרא, זה דבר שנקרא פעולת ברירה. יש שאלה מאוד מפורסמת ששואלים אותה כל הראשונים. יש לנו מושג שנקרא מלאכה שאינה צריכה לגופה. מה זה מלאכה שאינה צריכה לגופה? שאני עושה מלאכה בשבת ואני לא צריך את המלאכה. לא צריך את המלאכה. לא צריך את התוצאה של המלאכה. אז הדין הוא שמלאכה שאינה צריכה לגופה, לדעת רוב הראשונים, כך פוסק השולחן ערוך, זה איסור דרבנן. חוץ מהרמב"ם שסובר שזה איסור דאורייתא. אני אתן לכם דוגמה, שאלה מאוד מעניינת, ששאלו את הבן איש חי, זה מופיע בתורה לשמה. מסופר שם, הוא מביא שם הבן איש חי, באור החיים, בתורה לשמה, בסימן קכ"ג, שפעם אחת היה יהודי אחד, שהיה בשבת, בדרך, והתעכב, ונכנס לאיזה בית מלון של גויים. נכנס לבית מלון של גויים, והיה לו קר בחדר, אז אמר לו הבעל הבית, תשמע, יש פה אולם גדול, יש פה אש דולקת כל הזמן, תשב פה, בסדר, ישב שם. באמצע הלילה, שומע רעש, ככה מספר הבן איש חי, שומע רעש, ונכנסו קבוצה של גויים, חצי שיכורים, וצעקו על בעל בית המלון, התחילו לריב איתו, אמר להם, מה אתם רוצים? בואו תכנסו, יש פה חדר חם, אני אביא לכם לשתות. הכניסו אותם לאותו חדר גדול שהיהודי נמצא שם. היו חצי שיקורים, הסתכלו עליו, אמרו לו, דלכו לדבר ביניהם. אמרו, אם זה יהודי, נרביץ לו. ואם זה לא יהודי, נעזוב אותו. בוא נבדוק, יהודי או לא יהודי. כך היה, הסיפור הזה היה בשבת. הוא מרוב פחד, שהוא פחד שירביצו לו. הלך והדליק נר. הדליק נר, זה הסיפור. הדליק נר, אמרו, זה מדליק נר בשבת, זה לא יהודי, עזבו אותו לנפשו. אחרי שהם הלכו, תפס את הראש שלו, אמר, מה עשיתי? חיללתי שבת? הלך לרב, שאל אותו, מה הדין, האם? הנר הזה שהדלקתי, הרי לא הייתי צריך לאור של הנר. האור של הנר לא עניין אותי. זה נקרא מלאכה שאינה צריכה לגופה. אני לא צריך את האור של הנר. לא היה חסר לי אור. לא היה חסר לי חום. היה לי חימום. כל מה שהדלקתי זה בשביל מה? כדי שיחשבו שאני גוי. אז אם כן, זה נקרא מלאכה שאינה צריכה לגופה. חייב או לא חייב? זו הייתה השאלה. זו הייתה השאלה ששאלו את הבן איש חי. אמר להם הבן איש חי, זה באמת הגדרה של מלאכה שאינה צריכה לגופה. וכיוון שזה מלאכה שאינה צריכה לגופה, אז מה הדין? הדין שהוא חייב מדרבנן. חייב מדרבנן, הוא חייב לעשות תשובה. חייב לעשות תשובה למה שהוא עשה, אבל לעשות תשובה מדרבנן, כדעת השולחן ערוך, שמלאכה, כדעת רוב הראשונים שסוברים, שמלאכה שאינה צריכה לגופה, זה איסור דרבנן. אז שאלת ש... לא קשור לפסיק רשע, זה חשנה צריכה לגופה. אז זה כבר מוריד את ה... אז זה כבר המלאכה שינה יותר לא מלאכת מחשבת. לכל מקרה, נחזור עכשיו לדין של בורר. כל בורר שאנחנו עושים, מה אנחנו עושים? שאנחנו לוקחים פסולת מתוך אוכל. זה נקרא מלאכת בורר. כשאנחנו לוקחים פסולת מתוך אוכל, אנחנו צריכים את הפסולת? לא. אנחנו לא צריכים את הפסולת. אז המלאכה שינה צריכה לגופה? אז איך הגענו לאיסור דאורייתא? איך הגענו לאיסור דאורייתא במלאכת בורר? ככה דנים הרבה מהראשונים. והתשובה היא פשוטה ביותר. התשובה היא למה הגענו לאיסור דאורייתא? נכון שלא צריך את הפסולת, אבל בפעולה שלך, כשאתה מוציא את הפסולת, אתה עושה שתי פעולות שונות. אתה גם מוציא את הפסולת, וגם אתה מכשיר את האוכל. אתה גם מכשיר את האוכל. אז אם כן, המלאכה היא לא אתה על הצעת הפסולת, אלא על הכשרת האוכל, שזה אתה כן צריך לגופה. אני רוצה שהאוכל הזה יהיה בלי הפסולת הזה. למשל, יש לי, נפל לי אבן בתוך הסלט. נכון שבפעולה שאני מוציא את האבן, אני לא צריך את האבן. אני לא צריכה לגופה, אבל אני צריך את הסלט נקי. אני צריך את הסלט נקי. אז זה נקרא מלאכה שצריכה לגופה. עכשיו, יש לנו כלל, וזה פה נובע כל דיני הלכות בורר. יש לנו כלל שאומר דבר פשוט. בורר, זה דרך ברירה התורה עשרה. שזה היה בזמן המשכן, בלמתת מלאכות, היה בורר, היה זורה, היה מרקד. כל המלאכות האלה שמובעים בלמתת מלאכות, זה מעניינה ממלאכת בורר, שאדם מפסיד, מפריד פסולת מתוך אוכל. אז אומרת, היסוד של מלאכת בורר, שאני בורר עושה מלאכת ברירה של הפרדה. אבל אם אני אוכל, ותוך כדי אכילה אני בורר, זה כבר לא נקרא דרך ברירה, זה נקרא דרך אכילה. לדוגמה, יש לי אוף. על אוף הזה יש אור. אני רוצה להסיר את האור
כדי לאכול את העוף. לכאורה שאני מסיר את האור, אני עושה מלאכת ברירה. אני לוקח את הפסולת, מוציא אותה הצידה, ואני מתחיל לאכול את העוף. אבל כיוון שזה ככה אוכלים, זה דרך אכילה. דרך אכילה היא להסיר את האור כדי להגיע לעוף עצמו. דרך אכילה זה לא ברירה. ברירה זה שאני הייתי בורר לאוצר, ככה לשון הגמרא. מה זה בורר לאוצר? עושה, מפריד, פסולת מתוך אוכל ושם בצד. אז כל דבר שהוא דרך אכילה, זה לא נקרא ברירה. ברירה, מושג של ברירה, זה שאני בורר ומניח. אני בורר ומניח לאוצר, שומר את הדבר הזה, מכין את האוכל לזמן אחר, מכין את הברירה, עושה אותה למשהו לזמן אחר. זה נקרא דרך ברירה, ועל זה התורה אסרה. כמו זורה, מרקד, שבורר, את הפסולת מתוך אוכל לזמן. אבל אדם שבורר, אדם שאוכל, בתוך האכילה שלו נוצרת ברירה, זה לא נקרא ברירה, זה נקרא דרך אכילה, וזה מותר. כולנו יודעים שיש שלוש תנאים מצטברים, שצריך את שלושתם, כדי להגיע למלאכת בורר. שלושת התנאים האלה, בעצם מה הם אומרים? הם מראים לנו שהשלושה התנאים האלה מראים לנו שזה דרך אכילה ולא דרך ברירה. זה דוגמה. כתוב, אחד התנאי הראשון מהו? שאדם צריך לברור פסולת מתוך אוכל. כשאני בורר פסולת מתוך אוכל, זה איסור ברירה. כשאני בורר אוכל מתוך פסולת, זה דרך אכילה. זה פשוט. כשאני לוקח לי אוכל מורבב עם פסולת, יש לי מורבב אבנים בתוך הסלט. כשאני מוציא את האבנים, זה לא דרך אכילה, זה דרך ברירה. כשאני מוציא את האוכל, זה דרך אכילה. לכן, הפעולה הראשונה שאני צריך לעשות, זה לקחת את האוכל, ולא לקחת את הפסולת. כי אם לוקח את הפסולת, זה נקרא דרך ברירה. פעולה שנייה, לא בכלי. אם אני משתמש בכלי המיועד לברירה, עוד פעם, זה מוכיח לי שאני מתכוון מה לעשות, לברור. אז זה אסור. אבל אם אני לא משתמש בכלי המיועד לברירה, אני משתמש ביד, זה מראה שאני מתכוון מה? לאכול. ודבר שלישי, שאני צריך לברור לאלתר, לאלתר, עוד פעם, אם זה לאלתר, זה אכילה. זה מראה, זה משדר לי שאני מתכוון לאכול, אני לא מתכוון לשמור את זה לאוצר. אבל אם אני בורר ומניח, אם אני בורר ומשאיר את זה לאחר זמן, זה מראה שזה דרך ברירה ולא דרך אכילה. אז אם כן, צריך פה שלושה תנאים מצטברים, שהם מראים לי שאני מתכוון לאכול, ואני לא מתכוון לברור. שזה מלאכה שאסורה. שצריך שיהיה דבר ראשון, לקחת את האוכל מתוך הפסולת, דבר שני, לא לקחת בכלי שמיועד לברירה, ודבר שלישי, לקחת את זה מיד. אני רוצה לאכול את זה מיד, זה מראה כל השלושה התנאים המצטברים האלה בבת אחת, שאני מתכוון דרך אכילה ולא דרך ברירה, ואז באמת מותר לי לאכול את הפרי הזה וכדומה. מה זה נקרא לאלתר? לאלתר, אומר הבן איש חי, נקרא לכם שונה בן איש חי, ואם בורר לסעודה, שמתחיל בה אחר פחות משעה, מותר. אף על פי שהסעודה שאוכל בה נמשכת אכילתו בה הרבה שעות, מותר. מה פירוש הדבר? אני הכנתי סלט, ועשיתי מלאכת ברירה, הכוונה שלקחתי, בררתי אוכל מתוך פסולת, לא בכלי, אבל זה עוד שעה יהיה הסעודה, עוד שעה תהיה הסעודה, אם זה תוך שעה, זה נקרא לאלתר. למה? בדרך כלל, כשמכינים אוכל ביום בשבת, לפני שמכינים את האוכל של השבת בבוקר, לוקח זמן להכין את הסלטים, לוקח זמן, לא מכינים ואוכלים באותו רגע, מכינים ושמים על השולחן, זה נקרא דרך אכילה. אומר הרב זצ"ל, אם אדם יש לו שבע ברכות, יש שם 100 איש, אז לוקח להכין את הסלטים כמה זמן? שעה וחצי, שעתיים, זה נקרא דרך אכילה, זה עוד נקרא דרך אכילה, והמקור לזה, זה נמצא באמת בשער הציון, בתף רשוד א' סיף קטן ת', שהוא מביא כל דבר שמכינים אפילו לסעודה גדולה, זה נקרא לאלתר, זה נקרא לאלתר, כל עוד שסעודה גדולה. אבל אם אני יושב רק הוא ואשתו, או רק הוא ושתי בניו, מה אתה מכין עכשיו את הסעודה 3 שעות קודם? זה ודאי נקרא דרך ברירה, ולא נקרא דרך אכילה. הכל לפי הכמות האנשים ולפי העניין, מה שדרך להכין סמוך לסעודה, זה נקרא לאלתר. מה שאתה מניח, אם אני מניח, אני עושה סלט בבוקר כדי לאכול בסעודה שלישית, זה ודאי לא נקרא לאלתר, זה נקרא לזמן, וזה נקרא לזמן, ואם זה לזמן, זה כבר נקרא דרך ברירה, ואסור, אסור בשבת. יש שאלה מאוד מעניינת, אדם בירר ביתר, אני התכוונתי לאכול עכשיו, הכנתי, בררתי, יצרתי לעצמי סלט עכשיו, היה לי חסה, בחסה הזאת היה עלים לא טובים ועלים כן טובים, לקחתי את העלים הטובים,
בררתי את העלים הטובים, אני מדבר שיש לי חסה, אני תכף מדבר על חסה שהיא שלמה, אני מדבר על חסה שהיא כבר עלים, היא מופרדת לעלים, ויש לי עלים טובים ועלים לא טובים. אמרתי, אני רוצה לעשות סלט חסה. בררתי את החסה הטובה, לעשות בה סלט עכשיו. בררתי ביד, לאלתר, ולקחתי אוכל מתוך פסולת, מצוין. אחרי שעשיתי סלט חסה, אמרתי, יו, יש מספיק סלטים. ברוך השם, יש מספיק סלטים. אני אשמור את הסלט הזה לסעודה שלישית. ברגע שעת הפעולה שעשיתי, היה הכל בסדר. אחר כך, אחרי שעשיתי את זה, אני אומר, אני מתכוון להשאיר את האוכל הזה לסעודה שלישית. אז זה הדין הוא שאתה עובר איסור דה רבנן, כך כותב בן איש חי, מביא את זה הרב במאמר מרדכי, אתה עובר איסור דה רבנן. יש שאלה מעניינת, הפוכה. אני בררתי לעשות לסעודה שלישית. לקחתי חסה, אותו חסה, שיש בה גם עלים טובים, גם עלים מפופשים, שמצאים ביחד על השולחן, מופרדים כבר. ואני לוקח את החסה הטובה וביד, ומתכוון, אני נמצא בבוקר, שבת בבוקר, מתכוון להשתמש בסלט הזה לסעודה שלישית. זה לא בסדר, זה לא נקרא לאלתר, לכאורה עברתי איסור ברירה. אחר כך, אחרי שאכלתי את הסלט, בא אחד מבני הבית, אמר, מה אתה עושה? מה אתה עושה? זה נקרא ברירה, אתה מתכוון לאחר זמן. אמרתי, טוב, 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 נגיש את החסה עכשיו. נגיש את החסה עכשיו בסעודה של הבוקר. האם התבטל האיסור ברירה או לא התבטל האיסור ברירה? התשובה לא. ודאי שאתה עברת איסור, אותו בן אדם עבר איסור, אפילו שאוכלים את זה לאלתר, למה הדבר דומה? אדם בישל בשבת. אוי ואבוי, עבר איסור, נכון? עבר איסור תורה, עשה בישול. אמר, מה אני אעשה? אני אקח את האוכל, מיד, מיד, אני ארוץ לשער הצדק, לבית חולים, ייתן את זה לחולה שיש בו סכנה. עבר איסור או לא עבר איסור? עבר איסור. כי בשעה שהוא בישל, הוא לא התכוון לתת את זה לחולה שיש בו סכנה. הוא התכוון לצורך, לצורך עצמו. אז יש בזה איסור מבשל. החולה אוהב את האוכל הזה. הוא יודע שהחולה הזה אוהב את האוכל הזה, רץ לתת לו את האוכל הזה. לא יעזור שום דבר. כי בשעה שהוא בישל, באותו רגע הוא לא התכוון לשם חולה. מלאכת מחשבת עשרה התורה. אז עבר איסור. אפילו שבסופו של דבר אכל את זה חולה, את האוכל הזה לא יעזור שום דבר. אתה דבר ככה, אדם לקח חסה ביד, אבל הוא התכוון, ולקח אוכל מתוך פסולת, אבל הוא התכוון, הוא היה בבוקר, בשבת בבוקר, התכוון לשם סעודה שלישית, זה לא נקרא לאלתר, הוא כבר עבר איסור. עכשיו הוא אומר, רגע, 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 זה לא נקרא לאלתר, עכשיו אני חוזר בתשובה ואוכל את הסלט חסה הזה. עכשיו בסעודת בוקר, לא יעזור שום דבר, כיוון שכבר נעשה איסור, כיוון שנעשה איסור, אז עדינו שהעבר איסור תורה לא יעיל שום שינוי מחשבה פה, לא יעזור שום שינוי מחשבה. עכשיו, השאלה הנשאלת היא כזאת, האם אני מותר לי להכין סלט חסה, אותו סלט חסה שדיברנו עליו בבוקר, אני רוצה לעשות סלט חסה גם לסעודת בוקר וגם לסעודת, סעודה שלישית. אני רוצה להכין הרבה כמות גדולה של אוכל, אני בורר אוכל מתוך פסולת כמות גדולה, מתוך מחשבה שאני רוצה להשאיר חלק מהכמות הזו להשתמש לאחר זמן. גם כן זה אסור. למה? כי אתה חלק מהמלאכת הברירה שלך היא מלאכת ברירה ולא מלאכת אכילה. כיוון שאתה מתכוון במודע להשאיר לאחר זמן, אז אתה מתכוון לעשות מלאכת ברירה. אז 50% מהדרך שלך שעשית פה, זה הייתה דרך אכילה כי זה לאלתר, אבל 50% היה לאחר זמן, כיוון שזה עשה אחר זמן, אז זה אסור. עכשיו, יש שאלה מאוד מעניינת שמביא הרב פעלים. הוא אומר, אדם מגיע לו, הולכים לבקר אותו. הוא יודע שהבן אדם הזה אוכל, לדוגמה, חמש בוטנים. זהו. חמישה בוטנים, חמש בוטנים הוא אוכל. כן? זה מה שהוא אוכל בסופו של דבר. עכשיו, הוא מגיש לו, יש לו צלחת מלאה פיסטוקים, בוטנים וגרעינים. הוא יודע שהוא לא אוהב לא פיסטוקים ולא גרעינים, הוא אוכל רק בוטנים. אז הוא בורר עכשיו את הבוטנים לשים לו. כן, זה בסדר, אוכל מתוך פסולת, כי הוא לא רוצה את הפיסטוקים ואת הגרעינים, לאלתר להגיש לאורח שלו. אבל זה יפה להגיש לאורח צלחת עם, עם חמישה בוטנים? מה יגידו עליו? הוא צריך להגיש לו צלחת מלאה. האם מותר לי לברור צלחת מלאה, להגיש לאורחים, אף על פי שאני יודע שבפועל יאכלו מתוך הצלחת הזאת 10%, 10% יאכלו מתוך זה. לא אסור. אומר הרב פעלים, כך כותב בן איש חי, כך גם מביא הרב להלכה פה במאמר מרדכי, בלכות בורר, בפרק צדיק דלת, הוא כותב שמותר. למה? כי זה נקרא דרך אכילה.
עוד פעם, מה זה דרך אכילה? מה ההגדרה של דרך אכילה? איך בני אדם נוהגים לאכול, רגילים לאכול? אם ככה אנשים רגילים לאכול, ככה אנשים רגילים להגיש את הסלחת, להגיש צלחת מלאה, כי זה לא מכובד להגיש צלחת חצי ריקה, אז זה הדרך אכילה. אם זאת הדרך אכילה, אז זה נקרא דרך אכילה ומותר לעשות בשבת. כל מה שניכר מתוך מעשיך שאתה מתכוון להניח לאחר זמן, זה נקרא דרך ברירה. אם זה נקרא דרך ברירה, אז באמת הדין הוא שאסור לעשות את זה. יש לנו עוד כלל שאומר, אמרנו שדבר ברירה ביד זה דרך ברירה. מה הדין ברירה במזלג? מזלג זה כלי, נכון? האם מזלג זה הגדרה של יד? יש בזה מחלוקת בין האחרונים. משנה ברורה, יש בזה כמה דעות בדעת המשנה ברורה. דעת הרב זצ"ל שמזלג זה נקרא דרך אכילה. מזלג זה לא נקרא כלי שמיועד לברירה. מזלג זה נקרא כלי שמיועד לאכילה. ואפילו שאתה, תוך כדי שאתה לוקח במזלג, אתה לוקח אוכל מתוך פסולת. אם אני מגדיר את המזלג ככלי שמיועד לברירה, אז אסור לקחת מאוכל מתוך פסולת. כי זה כלי. זה בכלי, אבל כיוון שמזלג זה נקרא דרך אכילה, אין עם זה שום בעיה. אבל באמת יש כלים במטבח, שאנחנו אפילו לא שמים לב אליהם, שממש ממש ממש כלים המיועדים לברירה. לדוגמה, אתן לכם דוגמה פשוטה. אדם יש לו קנקן של מים. בקנקנים של מים למעלה יש כזה מכסה, במכסה יש כמה שיניים כאלה, נכון? עכשיו, אז אם יש לי במים בתוך הקנקן הזה, אין שום בעיה. מה הבעיה? הכל בסדר גמור. אבל אם יש לי קרח, אז בשביל מה השיניים האלה מיועדות בעצם? לסנן, לסנן שהקרח יישאר בפנים. אז אם כן, זה כלי שמיועד לברירה. זה כלי שמיועד לברירה. כיוון שזה כלי שמיועד לברירה, יש לנו בעיה בזה להשתמש בשבת. מה צריך לעשות? או לסובב, להשאיר את זה במקום פתוח, או להוציא אותו בכלל. או למשל, אדם יש לו תיון, מה שנקרא, בתוך הטיון יש כזה, יום מסכוכי, יש כזה כלי מנירוסטה בפנים, ששמים בפנים את הרשת כזאת. שמים בפנים את הלטי, או שמים שם סקיות, לא משנה מה שיהיה, והמים נמצאים מבחוץ. הכלי הזה, מה הוא מיועד? נכנס המים בפנים, ואני מסנן דרכו את המים. אני מסנן את דרכו את המים, כותב הבן איש חי, ושם בבית מנוחה, וקרוב הוא לאיסור חטאת. וקרוב הוא לאיסור חטאת, כי זה כלי שמיועד לברירה. זה, הכלי הזה מיועד לברירה. גם כן אומר הרב זצ"ל, דעת הרב, לגבי קולפן. קולפן, מה הקולפן? מה מטרתו של הקולפן? יש לי מלפפון, אני רוצה לקלוף אותו. אפילו אני קולף אותו עם חתיכת מלפפון שראוי לאכילה. אין בן אדם שיוכל את הקליפה עם המלפפון הזה. אם הוא לא רוצה את הקליפה, קליפה של גזר. הוא לא רוצה את הקליפה של גזר הזה. אז הקולפן הזה, מה התפקיד שלו בעצם? זה כלי שמיועד לברירה. זה כלי שמיועד לברירה, אז גם ביום טוב וגם בשבת אסור להשתמש בקולפן, בקולפן הזה. אבל כמובן שמותר לך לקלוף עם סכין רגיל, כי סכין זה לא כלי שמיועד לברירה, כמו שהגדרנו שסכין ומזלג הם כלי אכילה, הם לא כלי ברירה, ומותר להשתמש בהם. בשבת מותר לך לקלוף, כיוון שזה לא כלי שמיועד לברירה. אבל קולפן, כל מטרתו וכל ייעודו שהוא מיועד בשביל מה? לקלוף את הפסולת מתוך האוכל, להוציא את הפסולת מתוך האוכל, לברור את הפסולת מתוך האוכל, אז זה ממש כלי שמיועד לברירה. מה הדין? אם יש לי מאותו אמין כמה סוגי חתיכות, כמה חתיכות מאותו אמין, לדוגמה, לכם דוגמה מאוד מעניינת, אדם אומר הרמה, מה הדין אם יש לי דגים גדולים וקטנים? יש לי דגים גדולים וקטנים בקערה, ואני עכשיו רוצה להגיש דגים בשולחן שבת, רק את הדגים הגדולים. לא רוצה את הדגים מהחתיכות הקטנות, זה לא מכובד. אני רוצה להוציא את החתיכות הקטנות ולהגיש את החתיכות הגדולות. אומר הרמ"א, תשמעו. ושני מיני דגים, מקרה שני מיני אוכלים ואסור לברור אחד מחברו אלא בידו, וכדי לאוכלה מיד. ואף על פי שהחתיכות גדולות וכל אחד ניכרת בפני עצמה. אומר הרמ"א, אם יש לי שתי סוגי דגים, זה פשוט שזה נקרא, אפילו שזה נקרא דג, זה נקרא שתי סוגי דגים, זה נקרא ברירה. אומר הבן ישחי יותר מזה, אפילו יש לי חתיכות גדולות וקטנות, ואני רוצה להגיש רק את החתיכות הגדולות, אני רוצה להגיש רק את החתיכות הקטנות. ברגע שאני לא רוצה חלק מהחתיכות, הם נהפכים לפסולת. אז אם אני רוצה להגיש רק את החתיכות הגדולות, אני צריך להוציא את החתיכות הגדולות, ולשים אותם על השולחן, על הצלחת ולהגיש אותה. אבל אם אני מוציא רק את החתיכות הקטנות, כדי שישארו לי החתיכות הגדולות, הרי החתיכות הקטנות הן בעצם
פסולת בשבילי, זה נקרא פעולת ברירה. אומר הרב, מביא כאן הלכה היא מעניינת לגבי שתי סוגים. אם אדם יש לו שתי זנים של פרי, ככה מביא הבן איש חי, שתי זנים של תמרים, שהם חלוקים בגודלה, למשל יש לך תפוחים, יש לך תפוחים שהם חלק אדומים וחלק חמוצים וחלק ארוכים שנקראים, וכל מיני סוגי תפוחים, וגם יש להם מחירים אחרים בשוק. ודאי שהם נקראים כמה מינים. אם אדם רוצה להגיש רק סוג מסוים של תפוחים, והוא בורר את התפוחים השניים, צריך לקחת את התפוחים שהוא רוצה ביד ומיד, אז אין לבזה איסור ברירה, זה נקרא דרך אכילה. אבל אם הוא מוציא את התפוחים שהוא לא רוצה מהקערה, זה שהוא לוקח פסולת מתוך אוכל, ויש בזה בעיה של בורר. אתם מגדים מצטפק, דבר מאוד מעניין. יש לי תפוזים. התפוזים לא ניכרים בהבדל, אבל אני יודע שיש לי חלק תפוזים מתוקים וחלק חמוצים. האם זה נקרא שתי מינים? ככה הוא מסתפק הפרי מגדים. האם אנחנו מגדירים את זה כשני מינים? יש לו סימן לדעת איזה תפוז מתוק ואיזה תפוז הוא פחות מתוק. אבל אם נראים אותו דבר, בתפוחים, יש לך סימן, אתה רואה, תפוחים ירוקים ותפוחים אדומים, שם הם ניכרים בעין שזה שתי סוגי מינים. אבל אם יש לי מין שנראה אותו דבר, אבל יש חלק מתוק או חלק לא מתוק. עוד דוגמה, עשיתי דג, האישה עשתה דג, שתי בריאה עשתה דג, חלק עשתה אותו חריף, חלק לא חריף. אתה בתביעות, אני יודע מה הדג החריף, מה הדג הלא חריף, אתה רוצה להפריד ביניהם, זה נקרא ממש מעשה ברירה, ואז מה הדרך שצריך לעשות? זה להוציא את האוכל מתוך הפסולת, כך מה שאתה רוצה לאכול תוציא, מה שאתה לא רוצה לאכול תשאיר, ומיד ומיד לא בכלי המיועד לברירה ואין בזה שום בעיה. יש לפעמים שמשתמשים בסלט, דיברנו על כלים של כלי ברירה, יש כזה כף, כזאת כף, שהיא מחוררת. למה הכף הזאת היא מחוררת? לוקחים את הדגים או עוף, או לוקחים את הסלט למינו. המטרה של הכף הזה בשביל מה? כדי שישאר הסלט למעלה והמים ינזלו למטה. אותו דבר, אדם לוקח עם זה עוף או לוקח עם זה דג, הוא רוצה שהרוטב ירד, השמן ירד, והכף הזאת היא בעצם תעשה פעולת ברירה. היא תשאיר לך מה שאתה רוצה על על הקערה, על הכף, ומה שאתה לא רוצה, השומן, או אתה לא רוצה את הסלט עם המים שלו, זה הכף הזאת המחוררת, הפעולה שלה לעשות ממש מעשה ברירה. זה נקרא כלי שמיועד לברירה, וצריך מאוד מאוד להיזהר אם שמשהו זה בשבת, כי זה ממש, זה מיועד לגע, הכלי הזה המחורה, הכף הזאת המחוררת, זה נקרא כלי שמיועד לברירה, ואי אפשר להשתמש בה. מה אתה כן יכול להשתמש בה? כך אורז, מה? מתכוון? עדיין שהוא מתכוון. הכלי הזה, משום מראית עין ודאי לא יצאת. אפילו נגיד שאתה לא מתכוון לשם ברירה, כן? אין לך כלי אחר. אבל משום מראית עין, ודאי שלא יצא. אז מה אתה יכול שיש בקלף הזאת, בקף המחוררת הזאת, למה אתה יכול להשתמש? אורז. יש לי אורז. כך אורז, שאין לך שום בעיה, פעולת ברירה בדבר הזה. כך אורז. אבל לקחת למשל תפוחי אדמה, או לקחת כל דבר אחר שהוא גורם לשמן לנזול ולאוכל להישאר, זה נקרא ממש פעולת ברירה, כי זה מיועד לברירה, הכלי הזה, וזה כלי מיועד לברירה, כלי מיועד לברירה, אסור. יש עוד מקרה, סתם, אני חייב עולה בדעתי, הרעיון, לא רעיון, דבר שידוע. לפעמים אדם הולך חזק וברוך. אדם הולך למסעדה, או הולך לשבע ברכות. לוקחים לימון, מגישים דגים, ומגישים ליד הדגים לימון, כדי לשים, אדם רוצה לשים לימון על הדג, בסדר, ככה דרך העולם לאכול את הלימון, הכל בסדר, מותר לשחוט את הלימון על הדג, כי אתה שוחט את הלימון על אוכל, זה מותר, בסדר. אבל מה עושים? יש כל מיני בדצים שהם מחייבים ביום חול לקחת את הלימון עצמו ולשים עליו רשת, לסגור אותו ברשת. למה עושים את זה? שתי טעמים יש לדבר הזה. יש טעם של הבדץ ויש טעם של הקטרינג. הקטרינג עושה את הרשת הזאת בשתי טעמים א', כדי שזה יעצור את הגרעינים שלא ירדו. כן? וגם הטעם השני זה יותר יפה, יותר מכובד. אז הרשת הזאת, מה המטרה שלה בעצם? לברור. אז זה בעיה לעשות את זה בשבת.
למה הבדצים מחייבים לשים את, לשמים, לשים את הרשת הזאת? כי הרבה פעמים יש קנימות על הלימון, יש קנימות על כל מיני חרקים וקנימות למיניהם על, על הקליפה של הרימון, אז הם מחייבים את ה... הם לא יכולים לבדוק לימון-לימון, אז הם מחייבים לשים את הרשת הזאת על, על הלימון הזה, כדי שלא ייפול על האוכל, לא בדקו את הלימון, וככה לא ייפול על האוכל כל מיני חרקים למיניהם. זה הטעם שלהם, אבל הטעם שאתה, אתה אף אחד לא יודע מכיר את הטעם הזה. כולם יודעים שמה שמים את הרשת, כדי שלא ייפלו החרצנים, הגרעינים, לא ייפנו לתוך, לתוך האוכל שאתה סוחט עליו את הלימון. אז בשבת לכאורה, אתה מתכוון ברשת הזאת לסחוט, אתה מתכוון גם לא לסחוט, אתה מתכוון לעשות פעולת ברירה, כדי לברור לך שרק המיץ ירד ולא ירד, ולא ירד ה... הגרעינים, זה בעיה בשבת, צריך לשים לב לדבר הזה. אם האדם רוצה לסחוט את הלימון הזה, שיוריד את הרשת, ואז לסחוט את הלימון. דרך אגב, יש משום מה כולה, שאנחנו לא נכנס לזה עם לכל, יש בעיה של ללכות בישול, שלדעת הרב זה ממש מי שרוצה, יש בזה תשובה במאמר מרדכי בחלק ד', בשו"ת של הרב לגבי, האם מותר להשתמש בתיון בשבת. מדין בישול, דעת הרב ודאי שזה אסור, כי זה נקרא... זה קלי הבישול, זה קלי הבישול ממש, המים החמים ששמים שם זה קלי הבישול. וחוץ מזה, אם אנחנו באים עכשיו לדון בדיני ברירה, כשאני מכניס את הטיון הזה לתוך המים, ושופך עליו מים, ונכנסו מים בתוך הרשת, הרי מה המטרה של הרשת הזאת? שתי מטרות יש לה. א', להוציא את המים החוצה, וב', לא להוציא את, את העלים. זה ממש כלי שמיועד לברירה. זה גם כלי שיש בו הרעיון שלו שמיועד לברירה. ודאי שאין אפשרות להשתמש בטיון הזה בשבת. מה דרך אכילה? בכלי שמיועד לברירה אין דרך אכילה. בכלי שמיועד לברירה אין לנו את המושג של דרך אכילה. בסדר, אז אני אומר, אבל השקית הזאת עם המחוררת, אחת המטרות שלה היא לברור שלא יצא העלים. הרי אנחנו אמרנו שאם אחד משלושת התנאים לא מתקיים, אז זה נהפך לדרך ברירה. כל מה שהתארנו לך, שלושת התנאים המצטברים ביחד, הם הופכים את זה לדרך אכילה. רגע שאני משתמש בכלי שמיועד לברירה, זה כבר דרך ברירה, ואם זה דרך ברירה, זה המלאכה שהתורה אסרה. התורה אסרה, מלאכה שלה מתת מלאכות, אחד מהם זה בורר, זה מלאכת, מלאכת בורר, שזה דרך ברירה, שזה ברירה, שבדרך אכילה התארנו את הדבר הזה. אדם שיש לו חסה. החסה הזאת, אם הוציא אותה, כמובן, שהוא קנה אותה, נקייה מחרקים, אין הייתה שום בעיות, הכל לכתחילה, אין בעיות של שמיטות, מצה מנותק, חממות, הכל לכתחילה דלכתחילה. אחרי שאדם קנה את החסה הזאת, הוא בא לאכול אותה, מוציא אותה מהשקית, הוא רואה שיש לה עלים מאופשים למעלה. עכשיו הוא רוצה להוציא את העלים המאופשים ולהגיע לעלים הטובים ולעשות מהם את הסלט שהוא רוצה לאכול, את החסה שהוא רוצה לאכול. האם זה נקרא דרך ברירה? אני בעצם מוציא פסולת לפני שאני מגיע לאוכל. אז אומר, הפוסקים, רוב הפוסקים פה לומדים, ככה הלכה למעשה, כך כותב גם בן ישחי, וכך כותב הרבה מאמר מרדכי, מותר לך להסיר את העלים המאופשים מהחסה, זה נקרא שאני מסיר את המניע, אני מסיר את הקליפה, זה כמו שאני, יש לי תפוז, ואני מוריד את הקליפה של התפוז כדי להגיע לתפוז, אני מסיר את הפסולת, אפילו שאני מסיר את הפסולת לפני שאני מגיע לאוכל, ואמרנו שאם אני לוקח את הפסולת לפני האוכל, זה נקרא דרך ברירה. כיוון שאין לי אפשרות אחרת, אני לא יכול לאכול תפוז בלי להסיר את הקליפה, זה הדרך האכילה שלו. זה כיוון שזה דרך האכילה, אין פה איסור בורא. וכמובן, נכון, שתפוז שאני מסיר את הקליפה שלו, צריך לאכול אותו מיד. אני לא יכול לקלף תפוזים ולהגיש אותם בסעודה שלישית, ואני נמצא בבוקר. כי הסרת הקליפה, ואם אני משאיר את זה לא לאלתר, זה נקרא דרך ברירה ולא דרך אכילה. אז כיוון שתפוז, כיוון שאין לי אפשרות אחרת, אלא להסיר את הקליפה, וככה כך להגיע לאוכל, זה נקרא, זה הופך את זה לדרך אכילה, ומותר בשבת, אותו דבר חסה, שיש לי עלים מאופשים מבחוץ, או כל דבר אחר, כל ירק שיש לי עלים מאופשים מבחוץ, ואין לי חובה להקם את היד, כך כותב הבן ישחי, להקם את היד ולהכניס לתוך החסה, ולהוציא משם את העלים הנקיים. אלא דרך אכילה יהיה איך הוא, להסיר את העלים המלוכלכים שנמצאים בחוץ, המאופשים, ולהגיע לעלים הנקיים, כי זה נקרא דרך אכילה, וכיוון שאין לי אפשרות אחרת, וזה נקרא דרך אכילה, זה מותר בשבת לעשות את הדבר הזה. לכן, מותר לקחת גרעינים, ולהוריד את הקליפות שלהם, מותר לי לקלף תפוח, ואני רוצה לאכול את התפוח, כל הדברים האלה, שאני מסיר את הקליפה כדי להגיע לאוכל,
ואין לי אפשרות אחרת, זה נקרא דרך אכילה. לדוגמה, יש לי אגוז. לקחתי את האגוזים, שברתי אותם, כן? אפילו מפצח אגוזים מותר לשבור את האגוזים, אין לי איתם שום בעיה. אפילו אם יש לי פטיש, יש לי אגוז קוקוס. אני רוצה לקחת פטיש, אפילו פטיש זה כלי שמלאכתו לאיסור, לצורך גופו ומקומו מותר. פה זה ממש לצורך גופו, אני צריך את הפטיש כדי לשבור את האגוז קוקוס, מותר לי בשבת. שברתי את האגוז קוקוס, שברתי את האגוזים, אז אני מסיר את הקליפה ומגיע לאגוז, בסדר, זה נקרא דרך אכילה. אבל אם שברתי הרבה אגוזים, יש לי בצלחת, לפעמים ככה מגישים, זה ככה יפה להגיש, אגוזים שבורים. אגוזים שבורים עם, עם הקליפה ועם האוכל, ועם האגוז עצמו. או כבר אנחנו נכנסים לדיני ברירה, אתה רוצה לאכול, תיקח את האוכל מתוך הפסולת. אתה לא יכול לקחת עכשיו לפרק את ה... אם אתה מפרק את הקליפה ומגיע לאגוז, מצוין. אבל אם אתה, יש לך צלחת שמורבב בה, אגוזים, שבורים, חתיכות שבור, חתיכות של קליפות וחתיכות אגוזים עצמם, מי שבעצם מורבב פה פסולת ואוכל ביחד, באנו לדין ברירה. אם אתה מותר לך לאכול רק דרך אכילה, איך זה דרך אכילה? שלושת התנאים שאמרנו. לאלתר, ביד ומיד, אז מותר לך לקחת את האוכל מתוך הפסולת ולאכול את האגוזים האלה. תוך שעה מותר לך להכין, כותב הבן איש חי, עד שעה מותר לך להכין את, את האוכל הזה. דבר נוסף, שאדם צריך לשים לב עליו בדיני אוכל, בהגדרות של אוכל ופסולת. כשאנחנו מגדירים אוכל ופסולת בדיני בורר, אנחנו צריכים להגדיר את זה בשני, זה דבר שתלוי בבן אדם עצמו. זאת אומרת, אני יש לי פיסטוקים ושקדים, ואני לא רוצה לאכול פיסטוקים. אפילו שהפיסטוקים הם מטובים, אני רוצה לאכול את הפיסטוקים בסעודה שלישית, לא בסעודה הראשונה או שנייה. אני רוצה להסיר את הפיסטוקים כרגע, אפילו שהפיסטוקים ראויים לאכילה, ואני רוצה לאכול אותם בסעודה שלישית, והכל טוב ויפה, זה נקרא כרגע פסולת. כיוון שאני לא רוצה, זה תלוי בדעתי, כיוון שכרגע אני לא רוצה את הפיסטוקים האלה, הם הגדרה שלהם פסולת. אז אם אני רוצה לאכול רק את, את השקדים, אני צריך להסיר את, לקחת את השקדים ולהשאיר את הפיסטוקים ולקחת את האוכל מתוך הפסולת, שאז זה נקרא דרך אכילה ולא דרך ברירה, ואז זה מותר בשבת. יבוא האדם יגיד, תראה, יש לי פה 20 פיסטוקים וחמישה וחמש שקדים, כן? אז יותר קל מה לקחת? את המעט, תעשה מה שנוח לך, תעשה מה שנוח, לא מה שנוח לבריאות, אלא מה שנוח לשמיים. אדם יעשה מה שנוח לשמיים, לא מה שיותר קל, לא. תמיד כדי לצאת מידי איסור ברירה ולעשות את דרך אכילה, ייקח את האוכל מתוך הפסולת, מה שהוא רוצה לאכול כרגע, זה מה שמותר לו לאכול. לכן אמרנו שמותר לאדם לקלף את הקליפה, אם יש קליפה מותר לו לקלף, שזה נקרא דרך אכילה, אם יש קליפה לדבר הזה מותר לקלף אותה. יש מנהג חסידי חב"ד, מי שנוהג על פי פסקי האדמו"ר הזקן, הם לא אוכלים דברים שיש איתם קליפות, כמו בוטנים וגרעינים, הם לא נוהגים לאכול את זה בשבת, כיוון שהם, לדעתם, אתה בעצם לוקח פסולת מתוך אוכל, שאתה מוציא את הקליפה, הם מחמירים בדבר הזה, אבל אנחנו, המנהג שלנו, הספרדים, כיוון שזה דרך אכילה, וככה אוכלים את זה, מותר לך להוציא את הפסולת, כי אם הפסולת, אין לך דרך אפשרות אחרת להגיע לאוכל, רק על זה שתקלף את הקליפה, כמו תפוז, תפוח, וכל מה שדיברנו, גוזים, שקדים וכדומה, וכל הדברים האלה, מותר לך לקלף אותם ולהגיע לאוכל עצמו, כי זה נקרא דרך אכילה ולא דרך ברירה, וזה מותר בשבת. מה? כשאתה מוציא פסולת מתוך אוכל. כן, בסדר, המנהג שלנו ככה. יש עוד חילוק מעניין בין הספרדים לאשכנזים, איך אוכלים דגים. יש לנו כלל, אני, שזה נובע מהנקודה הזאת בדיוק. יש לי דג שיש בו עצמות. עכשיו, אני רוצה להוציא את העצמות ולאכול את הדג. בעצם אני מוציא פסולת מתוך אוכל. אמרנו שאדם שמוציא פסולת מתוך אוכל, מה זה נקרא? דרך ברירה. האשכנזים באמת מחמירים בדבר הזה, תראו בביאור הלכה. הם אומרים שאי אפשר להוציא את העצמות ואחר כך לאכול את הדג. תקח, תאכל את הדג ותוציא את העצמות מהפה ותזרוק. לכן מה הם עושים? גפילטה פיש. לוקחים את הדג, תוכנים אותו עם העצמות ועושים גפילטה פיש. לפי הספרדים, הברכי יוסף מביא את הספק הזה. הספרדים, הבאר הלכה מביא גם את הברכי יוסף.
הברכי יוסף לומד שככה נפסק הלכה למעשה, כיוון שזה דרך אכילה. ביום חול, איך אתה אוכל דג כזה בדרך כלל? אתה אוכל אותו שאתה מוציא את העצמות ואוכל את הדג. אותו דבר אתה מוציא בעוף. אם יש הבדל, למשל, היום בימינו, בין אכילה, דרך אכילה של עוף לדרך אכילה של עצמות. איך אדם אוכל עוף? אוכל את הבשר, אחר כך הוא משאיר את העצם. אבל בדג, בדרך כלל אדם מוציא את העצמות ואוכל את, אוכל את הדג. אז הספרדים נוהגים, כיוון שדרך אכילה היא כן להוציא את העצמות ולאכול את הבשר של הדג, מותר לך להוציא את העצמות ולאכול את הדג. וזה בכמה תנאים. תנאי ראשון, שהעצמות האלה מחוברות לדג. לא שכבר העצמות נופרדות מהדג, זה ממש נקרא דרך ברירה, אם אתה מוציא את הפסולת ומוציא את הדג. דבר שני, לא, אם אני הפרדתי את העצמות שעה קודם, לצורך העניין, כן? עכשיו זה כבר לא דרך אכילה, זה דרך שיש לך פסולת ואוכל מעורבבים. אז תוציא את האוכל ותאכל אותו. זה בסדר. אז אתה, אם יש לך זה מופרד ועומד, אז תאכל את, את, את האוכל ואל תאכל את הפסולת, שזה דרך אכילה. אבל כשזה מחובר לך, אז אתה כן מפריד. איך אתה אוכל במשך היום, במשך השבוע כולו, אתה כן מפריד. אתה מפריד, מוציא את העצמות ואוכל את הבשר, אז זה נקרא דרך אכילה. אז זה רק בעצמות שמחוברות. דבר שני, שכמה שככה דרך לאכול אותם ביום חול. ודבר שלישי, אנחנו מדברים בעצמות שאתה אוכל אותם ממש, אתה מוציא ואוכל. לא שאתה מוציא ומניח ואוכל את זה בעוד 10 דקות או עוד רבע שעה. אתה מוציא ואוכל מיד. פה אין לך את, את, את היתר של השעה הזאת. אנחנו אומרים שדרך אכילה היא ככה להוציא את העצמות ולאכול את הבשר מיד. ואנחנו מתייחסים לזה כמו כשאנחנו מסירים את הקליפה של אותו אור, של העוף, ואוכלים, כי זה דרך אכילה שלנו לאכול את העוף או לאכול את התפוז, להסיר את הקליפה ולאכול. האשכנזים מחמירים בדבר הזה, והם אומרים, תאכל את הדג, תוציא את העצמות. תאכל לקח אוכל ותוציא את הפסולת, או שעושים גפילטה פיש, או שעושים גפילטה פיש. אותו דבר בראש של דג, אדם יש לו דג שלם. הוא רוצה לאכול דג שלם, הגישו לו עכשיו דג שלם. הוא אומר, אני רוצה לחתוך את הזנב, להוציא אותו החוצה, לחתוך את הראש, להוציא אותו החוצה. הזנב והראש הזה, בעצם מה ההגדרה שלהם? פסולת. הם לא מפריעים לך לאכול. פה גם הספרדים יהיה אסור לנו את הדבר כזה. הרי הזנב והדג, הראש והדג הזה, הם לא מפריעים לך בשעת האכילה. הם לא מפריעים לך כרגע בדרך האכילה. ואתה מתייחס אליהם כפסולת, כי אתה לא רוצה אותם לצורך העניין. אז אסור לך להסיר אותם מהדג, זה נקרא... זה לא כמו קליפה, קליפה זה רק בגלל שאין לך אפשרות להגיע לאוכל, אז מותר לך להסיר את הקליפה של התפוז וכדומה. פה זה לא מפריע לך באכילה, שאתה אוכל את אמצע הדג, זה אסור לך, גם לפי הספרדים, אסור להפריד את הראש ואת הזנב הצידה, אם רוצה לאכול רק את האמצע. אדם רוצה להכין דג לקטנים, בזה אין בעיה, גם כן מותר לו להפריד את העצמות ולהכין להם את הדג לאכול, כי זה נקרא דרך אכילה. לקטנים, אתה מכין דקה, שתיים לפני כן, לפני שאתה מגיש להם. יותר מה שאתה מכין לבן אדם שהוא אוכל את זה ממש תוך כדי אכילה מוציא את העצמות. כאן גם לספרדים, לפי השיטה הזאת, מותר להם להכין את ה... את ה... כן. למה? מה מפריע להם? עצמות, אני מבין שמפריע להם. לא, זה ודאי שעשו לך, כי זה לא מפריע לך לאכילה. כשיש לך עצמות שמחוברות בתוך הבשר, זה מפריע לך לאכילה. אז דרך האכילה שלך, להסיר את העצמות ולאכול את הבשר. ברגע שזה לא מפריע לאכילה, לא איתנו לך להוציא פסולת מתוך אוכל. גם מה שהפרענו, איתנו לך לקלף תפוז ותפוח וכדומה, איתנו לך את זה, למה? כמובן שזה נקרא דרך אכילה. אין לך אפשרות להגיע לאוכל, רק אם תקלף. אז זה נקרא דרך אכילה, לא דרך ברירה, וזה מותר. אבל אם זה לא מפריע לך לאכילה, אז חזרנו שזה נקרא דרך ברירה. נקרא דרך ברירה, וזה באמת יהיה אסור. באמת, יצא נפקא מינה גדולה בין עוף לבין דגים. עוף, אנשים בדרך כלל אוכלים את הבשר, אחר כך מגיעים לעצמות. לא, העצמות לא מפריעות להם, אז יהיה אסור להוציא את העצמות. דגים, דרך האכילה של אנשים בסוגי דגים מסוימים, להסיר את העצמות ולהגיע לבשר הזה, לפי הספרדים מותר, לפי האשכנזים אמרנו שגם בזה הם צריכים נוהגים להחמיר. אותו דבר, מביא הכף החיים, סיפור מאוד מעניין. אדם, יש לו קנה חלה. קנית חלה, ואתה בא לאכול את החלה, ויש לך דבוק לך למטה נייר אפייה. עכשיו, זה הנייר אפייה, מה היא הגדרה שלה? פסולת.
הוא מותר להוציא את הפסולת הזה בתוך האוכל, אז אני אקריא לכם לשון הקף החיים, הוא כותב ככה. ומה שנהגו לחתוך היא מאופש, ודאי לכולי אלמה אינו אלא כקליפת התפוחים, וכעשרת עצם המחתים דקים מן הדגים. דשארי סמוך לחילתו. ואפילו לקרוע נייר הנדבק בעוגות מתירים מהי טעמה בשעת אכילה. אם תוך כדי שעת אכילה שאתה אוכל לא עוד שעה, אתה מסיר את הנייר הזה ורוצה לאכול, בסדר גמור, אין לך פה בעיה של לציב פסולת מתוך אוכל, כי זה נקרא דרך אכילה. למה היא נפקמינה לנו? אדם יש לו חלה, אבל החלה יש מדבקה. יש לך היום חלות, שמים לך שם מדבקה, כל מיני שם של החברה, כשרויות, לאכיל וכו' וכו'. אז תסיר את זה מערב שבת, לא, אם אני אסיר את זה מערב שבת, החלה לא תהיה שלמה. אני רוצה לכם משנה, שיהיה שלם. אז החלה הזאת עכשיו יש עליה מדבקה. כשאני מסיר את, אחרי שעשיתי, בצעתי על הלחם, אני רוצה להסיר את המדבקה הזאת, אני בעצם מוציא פסולת מתוך אוכל. זה בורר, מה אני אעשה? הדרך הפשוטה ביותר, זה לקחת את זה יחד עם חתיכה של, של, של לחם, ואז יש לך לחם שמורבב טיפה עם המדבקה. אותו דבר, נפל אדם שערה לתוך הקוסטי. עכשיו, להוציא את השערה, זה דבר, ברור שזה דין של בורר. אני מוציא פסולת מתוך אוכל, כמו הגדרות שלמדנו. איך אתה יכול להוציא את השערה הזאת? רק עם אוכל. תוציא את זה יחד עם, עם, עם נוזל, עם נוזל. אז הדין הוא שזה, יש לך אלך פה בעיה של מלאכת, מלאכת בורר. אין לי בעיה. מה? כן. זה בסדר. עוד פעם, למה? כי זה נקרא דרך. אין לי שום בעיה. זה בדיוק כמו להסרת האור של העוף. או להסיר האור של הדג, או להסיר את האור של העוף, זה בדיוק להסיר את הקליפה כמו מהתפוז, מהתפוח. זה נקרא דרך אכילה. זה לא נקרא דרך ברירה. אבל אם אתה יכול להגיע לדג בלי להסיר את האור, הצלחת להגיע לדג, פתחת אותו מלמעלה. אתה לא צריך להפוך אותו עכשיו ולהסיר את האור, זה כבר לא דרך אכילה, זה כבר דרך ברירה. אם יש לך אפשרות להגיע לאוכל בלי הסרת הקליפה, אז חזרנו לדיני שמותר לך לקחת אוכל מתוך פסולת ולא פסולת מתוך, מתוך אוכל. עכשיו, כל הדין הזה, שדיברנו עליו כרגע, צריך לשים לב, הוא לא רק באוכלים, הוא גם כן בשאר הדברים. בשאר הדברים. לדוגמה, בבגדים. אדם יש לו סל כביסה. הוא רוצה לקחת מהכביסה, הכביסה יבשה, הכל בסדר, מערב שבת, אין פשוט פעולה של שום מוקצה, הכל בסדר גמור. או אדם יש לו חולצות. הוא רוצה לקחת חולצה מסוימת. והוא מסיר, אומר, את זה אני לא רוצה, ואת זה אני לא רוצה, ואת זה אני לא רוצה, את זה אני רוצה, לוקח אותה. שהוא מסיר בעצם את החולצות השניים שהוא לא רוצה, הוא מסיר פסולת מתוך אוכל. מה שמותר לעשות, לקחת את מה שאתה רוצה. אוכל מתוך פסולת. כמו שיש דין ברירה באוכלין, יש דין ברירה בחפצים, בבגדים, בספרים. גם יש לך דין ברירה בספרים. הועדה נושא שתף את כל, את כל הכלים של שבת, כל המזלגות, סכינים, מזלגות וכו' וכו' וכו'. עכשיו לוקח את הסכינים והמזלגות האלה, והוא רוצה לשים, מזלג פה, סכין פה, זאת אומרת, לשים אותו במקום שלו, הוא מתחיל לברור רק את הסכינים, רק את המזלגות, הוא לא בורר את זה לאלתר, הוא בורר את זה לצורך סעודת מחר. זה נקרא בורר ואסור, צריך לשים לב, כמו שיש בורר באוכלין, יש גם בורר בכלים, יש גם בורר בספרים, כן? יש גם בורר בספרים, צריך לשים לב. אז יש לו מלא ספרים על השולחן, יש לו כף החיים, מאמר מרדכי, רמב״ם, שולחן ערוך, תיקח את הספר שאתה רוצה להחזיר לארון, ותחזיר. הספר שאתה רוצה להחזיר לארון, תיקח כל ספר שאתה מרים, תחזיר אותו, אין לך בעיה של ברירה. אותו דבר שאתה רוצה לקחת ספר מסוים, אז מותר לך לקחת ספר, אבל אם יש לך מלא ספרים, אל תקח את מה שאתה לא רוצה תשים בצד, תיקח את מה שאתה רוצה. אין שום בעיה. אם אדם שולף את הבגד שהוא רוצה מתוך ערימת הבגדים, או שולף את הספר שהוא רוצה מתוך ערימת הספרים, זה אין לנו בעיה של ברירה. אם אדם מהספר שהוא רוצה מכוסה במלא ספרים, הבגד שהוא רוצה מכוסה במלא בגדים, אז הוא צריך להסיר את הבגדים שהוא לא רוצה להגיע לבגדים שהוא רוצה, להסיר את הספרים שהוא לא רוצה לספרים שהוא רוצה. זה כמו דין של תפוז, אמרנו, מותר להסיר את הקליפה כדי להגיע לאוכל שאתה רוצה להגיע. אבל אם יש לך גם זה וגם זה, אסור לקחת את מה שאתה לא רוצה הצידה ולהגיע למה שאתה רוצה, אם אתה יכול להגיע לבגד או לספר או
כלים שאתה רוצה, יש לנו דיני ברירה גם בכלים וגם בבגדים, וזו הלכה מוסכמת. כן. באופן אקראי אין לנו שום בעיה, אבל אם אני עכשיו רוצה לוקח, אוסף את כל הסכינים ושם פה, אוסף את כל המזלגות ושם פה, אתה עשית בורר ביד, לקחת אוכל, אבל לא מיד, לא לצורך האכילה עכשיו, לקחת לצורך הסעודה של הבאה, זה נקרא בורר לאוצר. נכון, אבל אם אתה לוקח ספר, אתה רוצה לסדר את השולחן שלך. השולחן שלך, אתה לוקח את ה... יש בשולחן שלך מלא ספרים, כל ספר שאתה מרים, אתה יכול להחזיר אותו, כי לקחת את הספר, לא עשית ברירה. לקחת אותו באופן אקראי. אתה לא חפש עכשיו את כל הכף החיים שיש לי פה, חפש את זה ואת זה ואת זה ואת זה ואת זה, לוקח את כל הכף החיים, את כל המאמר מודחה שיש לי, ואותם אני מחזיר, אתה בורר, בסדר, אבל זה לא לאלתר. הרב אמר פעם, זוכר שהיינו ילדים קטנים, הוא היה פעם אחת, הוא ביקש ממני להחזיר איזה ספר, את השולחן ערוך, ואני לא זוכר, את השולחן ערוך, למקום שלו. הרזלת את השולחן ערוך למקום של הגמרות. טוב, אז מה עושים? אני אקח את השולחן ערוך מהמדף של הגמרות. מה עשיתי באותו רגע? פעולת ברירה, לקחתי כביכול, חס ושלום, פסולת, שאני לא רוצה אותה פה. אז מה צריך לעשות? תוציא את השולחן ערוך הזה, אמר, תפתח, תלמד בו קצת, ועכשיו תחזיר אותו לאיפה שאתה רוצה. אז הנה, השולחן ערוך הזה שהוצאת אותו עכשיו מהמקום של הגמרות, מהמדף של הגמרות, הוא לא, הוא אוכל, כי למדתי בו, השתמשתי בו, אז הוא נפח באותו רגע לאוכל. אז אדם צריך לשים לב, כמו שיש דין בורר באוכלים, יש גם דין בורר בספרים, בבגדים, בכלים וכו'. או, זה בעיה, הרב אומר, היה אומר שנשים צריכות מאוד להיזהר, כי לפעמים נשים מוזיזות מה שהן לא רוצות, את זה לא רוצות, לא רוצה, לא רוצה, לא רוצה, לא רוצה, את זה אני רוצה. אז יש פה בעיה, הוא מסיר פסולת, צריך לקחת, לשים יד, לקחת מה שרוצים. אבל אם היא לא יכולה להגיע לבגד בלי להזיז את הקולבים האלה, כי זה נמצא בפנים, זה מותר, זה כמו עוד פעם, זה כמו אמרנו שאם אין אפשרות להגיע בלי להזיז, זה כמו תפוז, חזרנו לתפוז, יש הקליפה, אתה צריך לסיר את הקליפה כדי להגיע לאוכל, אז זה נקרא דרך אכילה ולא דרך ברירה. נסכם, עוד פעם, ברירה אסורה, ברירה זה אחד מלמדת מלאכות. באו חכמים ואמרו, כן. יש מחלוקת לגבי גדול וקטן לדוגמה. או שזה נקרא מבורר ועומד. כן? אם זה גדולים וקטנים מאוד, שזה ניכרים ממש, או שבולטים, בבולט. יש מאחרונים שאומרים שדברים שהם בולטים בחוצה, אין לנו בזה דין ברירה, כי זה כבר נפרד ועומד מעצמו. על כל תערובת שמורבת ביחד, אפילו חתיכות גדולות, שנמצאים בתערובת, שנצריך להפריד אותם, יש בזה בעיה של בורר. נסכם רק את הלכות בורר לסיכום והלכה. יש, בורר זה אחד מלמתת מלאכות. המלאכות האלה נעשו במשכן, גם בורר וגם זורה וגם מרקד, כל המלאכות האלה נעשו במשכן, ושלושה מלאכות שנמנים בלמתת מלאכות, שעניינם בורר. זה המלאכות שעשו במשכן. הבורר, דרכו זה לברור ולהניח לאוצר. באו חכמים ואמרו דבר מאוד פשוט. אם אני עושה דרך אכילה, אם אני בורר דרך אכילה, זה כבר לא נקרא ברירה, כי זה לא לאוצר, זה נקרא דרך אכילה. מה מוכיח לי שזה דרך אכילה וזה לא ברירה? בשלושה תנאים מצטברים. א', שאני בורר ביד ולא בכלי, זה כבר מראה שאני לא מתכוון לברור, אני עושה את זה ביד ולא בכלי שמיועד לברירה. דבר שני, שאני לוקח את האוכל מתוך הפסולת, אז האוכל מתוך הפסולת זה לא דרך ברירה, אני לוקח את האוכל כי אני רוצה לאכול, זה נקרא דרך אכילה, זה עוד דבר שמראה לי שזה דרך אכילה, והדבר השלישי שזה נקרא לאלתר, מיד, כשאני בורר לאכול תוך שעה, זה נקרא דרך אכילה ולא דרך ברירה, אבל אם אני בורר להניח יותר משעה, זה כבר נהפך לדרך ברירה, ואז באמת אסור. נחזור למה שהתחלנו בו, ההלכות האלה צריכים לחזור ולשנן אותם, כי ההלכות האלה כל כך הרבה, יש בהם הרבה פרטים, ירצון שהקדוש ברוך הוא, כמו שראה תמיד היה מביא דברי הרי הקדוש, אדם לומד, הוא בורא מלאך מיוחד, ששומר עליו שלא יקשל בהלכה הזאת, ירצון שנזכה לשמור שבת ולא לקשל משום, הלכה הלכות שבת, ונזכה בזאת השם, כולנו לבית המקדש במהרה בימינו אמן. אתגדל ויתקדש, שמי רבה.